למנצח השמינית מזמור לדוד, הושיע אדוני כי חמר חסיד. יפסו אמונים מבני אדם, שב ידברו איש את רעהו. שפת חלקות בלב בלב ידברו, יכרת אדוני כל שפתי חלקות. לשון מדברת גדולות, אשר אמרו ללשוננו נכביר. שפתנו איתנו מאדון לנו, משוט עניים מאנקת אביונים. עתה אקום יאמר אדוני, אשיד בישן יפיח לו. אמרות אדוני אמרות טהורות, כסף צרוף בגליל לארץ. מזוקק שבעתיים, אתה אדוני תשמרם. תצרנו מן הדור זו לעולם, סביב רשעים יתהלכון. כרות זולות לבני אדם.